אז מה קורה חברים, אנחנו כאן בעוד סרטון, והיום אנחנו הולכים לשחק בעדכון הקיץ החדש, אז בואו נתחיל! חברים, עונה חדשה, מלא דברים חדשים. חייב לצאת את העדכון של הקיץ החדש. אנחנו פה נוחתים במערה החדשה של באטמן. עכשיו ראיתי גם יש עדכון מטורף. בינתיים בואו נחפש את המערה לפני שיהרגו אותנו. למה נוחתים פה הרבה? וואי, איפה המערה? אמור להיות פה את המערה של באטמן, איפה שעכשיו נחתתי. מה זה שם, תיבה לג'נדרית? אני מדמיין? גם יש מלא נשקים חדשים ודברים חדשים. בקיצור, עדכון מטורף. בוא נראה. אולי משהו חדש? לא. לא יצא משהו חדש. זה בסה. טוב, לא נורא, לא נורא. בוא נלך, איפה המאורה של באטמן? וואי, אני חייב למצוא אותה כמה שיותר מהר. שלא יהרגו אותי. וואי, תקשיב, אתם מבינים איך אני מתרגש. העדכון אמור להיות מטורף. יש דברים פסיכיים בעדכון. מלא. יש פה אנשים, יש פה אנשים. אבל איפה המורה של בת? היא אמורה להיות בעיר הזאת בוודאות. שאלה איפה? אולי שם ליד. וואי, אני אשים את המזוודה. איפה האיש? שמעתי... פילי! הוא מת! let's go! קיל ראשון בעונה החדשה. יש פה תיבה לג'נדרית. מה זה? כמה תיבות לג'נדרית? אומייגאד! אומייגאד! יצאנו חברים, יצאנו פה ספרייט חדש בגמי! מלא, אני גם ראיתי מה הוא עושה, זה אחד מהספרייטים החדשים. הוא עושה שאתה רואה עקבות של בני אדם. וואי, אני מהר מחזיר אותו. מה? יש פה עוד שתי דברים חדשים, יואו, זה עדכון מגניב. אני מהר מחזיר אותו ללובי שאני אוכל לשחק איתו בוא נסכים. יואו, זה נראה מטורף. זה נראה כמו המסכה הזאת של דה רוק. לא, זה לא המערה של באטמן, נכון? כן, זה לא המערה של באטמן. מה זה? לא, אני הייתי בטוח שזה כנפיים. אבל איפה המערה פה? מה זה? למה אני לא מוצא אותה? איפה המערה? מה קורה פה? וואי, אני חייב למצוא אותה. היא אמורה להיות בעיר הזאת בוודאות. אבל איפה? וואי, איפה היא אמורה להיות? לעזאזל. איפה? הנה זה פה! כן, הנה זה פה, יש פה את השלט, לא להיכנס, ברור שאני נכנס. בוא ניכנס רגע למערה של באטמן. אומייגאד, מעניין אותי מה יש פה. וואי, אני שם ביג, הנה שם יש המשך. שנייה, אני אקח פה את הריפט. וואי, זה כמו המערה שהיה פעם, היה ממש אפשר לאסוף בלוט מטורף. בוא נראה מה יש פה. וואי, אני כל כך מתרגש. בוא נראה מה יש פה. גם ראיתי שיצא באטמוביל למי שראה. אני חושב שיש לו, כנראה שיש לו יכולת. יואו, איזה מגניב, יש פה את הסמל של באטמן, אשכרה. גם, וואי, אני רואה את עצמי עושה פה אתגר שמותר לי לעשות. ספרייט חדש. אותו, האמת לא להחזיר ללובי, מה הוא עושה? אר ספרייט. הנה, חבר'ה, פול דמג'? הנה, ראיתם? הקפיצה שלי הייתה עכשיו כזה יותר גבוהה. שנייה, אני אראה לכם את זה שוב, סתכלו. הנה, לא, זה הקפיצה יותר גבוהה. יש לי יותר פול דמג'. הבנתם? עכשיו, אין לי פול דמג'. סליחה, אין לי פול דמג', אשכרה. יואו, נשק חדש. יואו, זה נראה מטורף. מה זה עושה? יואו! זה הנשק הזה בטריילר של העונה. אני לא הבנתי מה כאילו, כי הוא לא הגיע. אבל עכשיו אני מבין. זה נשק שאם אני יכול לראות אותו על הקיר, הנה זה מכוון. יואו, איזה נשק מגניב. יואו, גם יצאנו אותו בלג'נדרי. של מה הכדורים שלו? של סנייפר. יואו, איזה מגניב. בינתיים אהבתי את העדכון ממש. גם מערה של באטמן. גם אמרתי, יצא באטמוביל חדש. אני חייב לנסות אותו, האמת. מה זה, קיבלתי פה לוט? לא קיבלתי משהו חדש, אז לא כזה מעניין אותי. בן אדם, יש מצב זה בוט. בוא ננסה עליו את הנשק החדש, נראה כמה זה מוריד. 98! יואו, זה חס... יואו, אתם ראיתם? אני פגעתי באדמה, בגלל שזה כאילו מכוון ככה, אז זה נתן לו בום לתוך הראש. יואו, זה חלק מגניבי. אולי אפשר לקנות את הדברים החדשים לפיקקס פה? לא, אי אפשר. טוב, קניתי כזה, סבבה. מישהו יראה עליי. מאיפה יראו עליי? מה, אני אברח?
מאיפה ירו עליי? היינו הוא שם. בוא נלך עליו. בוא נעשה לו עם הדיגל המוזר החדש. וואי, אבל זה אחד המגניבים. לא פגעתי. וואי, זה נראה לי בוט, אבל סתם, בואי ננסות להוג אותו עם הדיגל. טוב, יאללה, אין ברירה. הדגל, אני חושב שהוא יותר טוב מרחוק. אם נגיד זה יכול להיות אחלה קלאץ' אם נגיד מישהו עושה כזה ככה מכוון, ואז בום, מישהו מהשמיים חוטף איזה מכה. יואו, זה אחד המטורפים. בינתיים אני ממש נהנה מהעונה החדשה. נראה שזה הולך להיות עונה ממש ממש טובה. המצב מלסקריה מי יורה עליי? מי יעז לראות על... לברוח, אני בורח. לא, לא, אח שלי, אני לא רוצה למות. לא, אתה מטורף ואני יודע את זה. מה, למה? אני חייב למות חיים. אני חייב למות חיים. עושה לי מדיגל החדש. לא, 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 משהו לא פגעתי. לא מאמין! וואי, יש לי את זה. אני חושב שאני אצליח. לא מאמין! חברים, התחלתי פה את המשחק השני בעונה החדשה, ואני מקווה לנצח, יש מלא דברים חדשים. כמו שראיתם, אני מקווה למצוא את הבטמוביל. איפה יכול להיות? ריפט, מצוין, מצוין. ככה אולי אני יכול למצוא את הבטמוביל? איפה יש? אני חושב שהבטמוביל אמור להיות מסומן על המפה. לא, בזבזתי את הביג בטעות. אני כמעט אפילו בטוח שהוא אמור להיות מסומן על המפה. טוב, נשק ראשון. סבא יש פה מיניז. תיבה. אולי משהו חדש? אולי משהו חדש על סבא? איפה יכול להיות הבטמוביל? יש פה בן אדם. מת! סבא! קיל ראשון, קיל ראשון. let's go. קיל ראשון, המשחק השני. טוב, בוא נשים ריפט. איפה יכול להיות הבטמוביל? אולי נשאר באוויר עד שאני אראה אותו במפה? כרגע אני לא רואה כלום. איפה יכול להיות בטמוביל? כנראה לא תראו עליי. כנראה שלא בתחנת דלק. וגם יצא 3 ספרייטים חדשים. ושכחתי להגיד, מקודם מצאנו כבר 2, אבל יש עוד אחד של באטמן. אבל אותו עדיין לא מצאתי. אני יודע, הוא פורס כזה. אני יודע אבל מה הוא עושה. את זה בדקתי כבר. בן אדם. אני הולך עליו. פגוע? יש! מת! let's go! אני שם מדקיט. סבא, יש. לא מאמין! אני בטוח בזבזתי את המדקיט. טוב, לפחות יש לי פה קצת מיניז. על איזה טעות! אני מאמין שבזבזתי את המדקיט. הדבר היחיד שאני כרגע הכי רוצה זה גם להשיג את הבטמוביל החדש וגם את הספרייט של באטמן. יש מדקיט! וגם מדקיט, שעכשיו השגנו. טוב, אני אשים רגע. וואי, זו עונה מטורפת! אני מחכה למצוא את הדברים האלה. הם נראים לי טובים ממש. וואי, בא לי את הזה של הבטמן. את הספרייט של... לא, את המכונית של בטמן. בא לי את הבטמוביל. איפה יש בטמוביל? אנחנו יוצאים למסע בעקבות הבטמוביל. ובעקבות הספרייט של בטמן. יש מצב, אולי היינו צריכים לנחות במנהרה של בטמן, כי מקודם אני לא חושב שחקרנו עד הסוף. יש מצב שיש שם את הדברים האלה. ואני לא חושב שישימו את זה ככה גלוי לכולם. כנראה שהבטמוביל, כאילו יש הרבה כאלה. למרות שאני לא רואה אחד. ואני חושב שזה אמור להיות מסומן, כמעט יש לו את הספרייט של באטמן! אתם ראיתם? אתם ראיתם את זה? הוא עף עם הגליידר הזה של באטמן. אני חייב להרוג אותו, איפה הוא? אח שלי, לאן ברחת? מה הוא שם שוק? וואי, אני לא מאמין, אני כל כך רציתי את הספרייט הזה. אתם ראיתם? היה פה מישהו. יש מצב הוא שם. יש מצב הוא נלחם שם. אני הולך לשם, אני חייב את הספרייט הזה. יואו. תקשיבו, זה אמור להיות ספרייט מטורף. זה נראה לי הספרייט הכי טוב שכאילו הוציאו מהחדשים. אולי פה בתחנת דלק. איפה הוא יכול להיות? הוא היה מול הפרצוף שלי, אני לא מאמין שאני איבדתי אותו. יש מצב אחד מהם זה הוא. פה 2 אנשים.
עם הספרייט של באטמן. יש מת! הלו זה ספרייט של באטמן? לא, אבל שנייה, לא מלא דברים חדשים. אימא, מה זה? אני לא מאמין שיחזרו. מה? זה גרפלר של באטמן! זה לא גליידר, אז יואו, זה עוד יותר טוב אפילו. זה לא ספרייט. אשכרה! וואי, זה נראה לי חד הנדיר. איך הוא מצא את זה בכלל? איפה זה? ויש לי סנייפר חדש שהוא נראה ממש טוב האמת. הוא נראה ממש טוב. מעניין כמה זה מוריד לראש, הסנייפר החדש. ואשכרה גרפלר. סתכלו את הדבר הזה. שנייה, בוא נעשה על זה. סתכלו את הדבר הזה, איזה מגניב. וואי, הוא עכשיו נראה לי גם רוצה את זה, הבן אדם. בוא נלך עליו. מה, למה זה לא נותן לי להחליף את הגרפלר? הנה, זה נותן לי. אח שלי. אח שלי. וואי, זה ודאות בוט. וואי, אבל איזה מגניב הגרפלר הזה. וואי, ואני לא רוצה לבזבז על קלריות, אבל זה כל כך כיפי. וואי, זה אחד הגרפלרים הכי טובים שהיו בפורטנייט בפאר. יו, זה טוב. גם ראיתי שכנראה שנכון היה את הגרפלר של ג'ולס משחק פעם, יודע מה אני מתכוון, אני חייב לשים תמונה על המסך. אז היה את הגרפלר הזה פעם, אבל עכשיו כנראה, אני חושב שהוא היה אמור לצאת, וכנראה זה יצא במקומו, הם כאילו אולי שיפרו את זה והפכו את זה, לא רוצה אותו, יאללה, לא, אני לא מצליח לצאת מפה. אבל יש שם כזה של ספרייטים. אולי נראה, יש שם את המגן הזה. מי שלא יודע מה זה עושה זה שאם אתם שם זה כזה פרנדלי, זה אי אפשר לפגוע בכם. יו, זה גרפלר מטורף. זה כל כך כיף להשתמש בו ואני לא רוצה להפסיד אותו כאילו. הדבר היחיד שעכשיו אני כרגע הכי רוצה זה הבאטמוביל. זה אמור להיות משהו טוב. כאילו הגרפלר אני חושב שזה יותר טוב, זה גם יותר נדיר להוציא את זה. אבל גם הבאטמוביל אמור להיות אחלה. לא, זה לא כזה רחוק כמו שאני מצפה. איזה ציפיות יש לי, אלוהים ישמור. אולי זה פה. אין פה? לא, אין פה את הבאטמוביל. וואי, איזה באסה. וואי, איזה באסה, אני רוצה את הבאטמוביל הזה כל כך. אתם לא מבינים איך זה אמור להיות מטורף, הבאטמוביל. יואו, זה מגניב זה. גם הגליידר של באטמן האמת יפה. אולי שזה בוט של באטמן שאפשר לקנות ממנו. יואו, לא! יש שם פרנדלי וכנראה יש לו ספרייט חדש והוא מעלה אותו. יואו, מה הסיכוי שלו ספרייט של באטמן? אני הולך אליו. כן, אין שם כבר יותר את הפרנדלי הזה. הרגו אותו. הרגו אותו! פגוע? יש מת! let's go! מה היה לו? לא היה פה כלום. טוב, נרגע סימיניס. לא היה להם כלום. נראה לי סתם בן אדם הוריד את המכונה. לא. מה זה? זה נראה לי מישהו הראה לי עם הנשק החדש הזה שהיה לנו משחק קודם. רק שלא ירגו אותי עם זה. כי זה יכול להיות שבור בטירוף. אני אשאיר את הצ'אג צ'אג אני חושב. מעניין אותי כמה הסנייפר מו. יו! הנה בן אדם. לא מאמין. לא מאמין! טוב, זה היה הסרטון להיום, מקווה שנהנתם, ויאללה ביי!